שלום, היום אני רוצה לדבר על אפקט קואנדה, ואני הולך להתחיל עם דוגמה. נניח שאני מדליק נר, ואני מניח לפני הנר גוף עגול, לדוגמה זה יכולה להיות כוס שהנחתי על הצד, ואז אני נושף על פני הכוס. ועקרונית מה שהייתי מצפה שיקרה זה שהאוויר יוסט כלפי מעלה, כמו בציור, אבל מה שיקרה בפועל זה שהאוויר שאני נושף ינוע לאורך הכוס, ויכול אפילו לכבות את הנר. ולתופעה הזאת קוראים אפקט קואנדה. קואנדה היה מהנדס אווירונאוטיקה רומני שהתעסק עם מטוסים, והוא למעשה שם לב לתופעה הזאת לראשונה. למעשה זו תופעה שהייתה ידועה, אבל הוא הראשון שהגדיר את זה בצורה יותר רשמית, שהאוויר שהוא פוגע במשטח עקמומי נע לאורך המשטח הזה. אז למה התופעה הזאת קורית? אם אנחנו מסתכלים על זה קצת אחרת, נניח שהאוויר פוגע במשטח. מה שקורה, האוויר למעשה דוחק את מולקולות האוויר שהיו ליד המשטח, ובזמן שהוא עושה את זה הוא יוצר אזור של לחץ נמוך, ואז באותו זמן הוא נשאב לאותו אזור. זאת אומרת שיש כאן תהליך הדרגתי שקורה באופן עקבי. האוויר שמגיע במהירות דוחק את המולקולות שהיו באזור קודם, ועל ידי כך יוצר אזור של לחץ נמוך, ואז הוא נשאב לאותו אזור, וזה קורה לאורך כל הדרך, וזה גורם לתופעה שבעצם הלחץ החיצוני שמופעל על האוויר כאילו דוחף אותו כלפי המשטח, והאוויר נע לאורך המשטח. זה אפקט קואנדה. יש דוגמה די ידועה ומפורסמת לאפקט קואנדה שהיא למעשה לא דוגמה נכונה. היא משתמשת בברז עם מים, אז לדוגמה יש לי ברז שמתחתיו אני מניח גוף עגול, כמו לדוגמה את הכוס שאני מניח אותה על הצד, ואז אני פותח את המים, והמים זורמים לאורך הכוס. למעשה הייתי מצפה, בדומה למה שראיתי קודם, שלכאורה המים ישפריצו הצידה, יוסטו הצידה על ידי הכוס, אבל מה שקורה בפועל זה שהמים נעים לאורך הכוס, וזה גם ניסוי שאתם יכולים לעשות בבית, ואתם תופתעו לראות שאכן שמים פוגעים במשטח מעוגל הם נעים לאורך המשטח. אתם יכולים לעשות את זה אפילו עם כף לדוגמה, והסיבה שזה קורה היא מאוד דומה לאפקט קואנדה, למרות שזה לא טכנית מקוטלה כאפקט קואנדה, כי אני מדבר פה על מים ולא על גז או אוויר, אבל זה מאוד דומה, וזו דוגמה נפוצה. וזה מה שרציתי להראות בווידאו הזה. בסרטונים הבאים אני אשתמש באפקט קואנדה ובדברים שהראיתי קודם כדי להסביר איך נוצר כוח עילוי כתוצאה מאפקט קואנדה ודברים אחרים כמו עיקרון ברנולי ותופעות אחרות.